חבר, אתה חסר שלום, במה יכול לסייע? שלום, אני רוצה בבקשה להזמין שתי חברים, אחד ג'ינג'י ואחד רגיל. לא, ג'ינג'י, לא אחי. לא אוהב ג'ינג'י, לא, עזוב. למה לא, אחי? לא מתאים לי ג'ינג'י, עזוב. לא רוצה ג'ינג'י, מה אתה רוצה? אפשר להסתלבט עליו. טוב, שומעת, תמחקי את הג'ינג'י, אנחנו נעשה אחד רגיל ואחד שהוא חצי ג'ינג'י, חצי רגיל, אוקיי? בלתי אפשרי, אדוני. למה? אין כזה דבר חצי-חצי. תחליט. מה קרה? אין כזה דבר חצי-חצי. אז אולי נמשים, אחי. שומעת? אנחנו רוצים אז אחד רגיל ואחד עם נמשים. חבר אחד רגיל, חבר אחד עם נמשים, עוד משהו? עוד משהו? אתה יודע, אחי? תזמין ידידה, אחי. בטח, תזמין, אחי, ידידה. שומעת? יש מצב אולי לאיזה ידידה אחת? ידידה אחת תוספות. חזה גדול? חזה גדול וידידה לא הולכים טוב יחד, אדוני? משהו אחר? שיהיה לנו לפחות על מה להסתכל. טוב, תקשיב, אני יכולה לעשות לך תוספת חזה 3 שקלים למנה. שווה לי 3 שקלים, כן, כן. אוקיי, אז יש לנו חבר אחד רגיל, חבר אחד עם נמשים, ידידה אחת תוספת חזה גדול 3 שקלים, עוד משהו? מתי החברים באים, כאילו? משהו כמו 45 דקות, אם הזמנה לא מגיעה, אתה מקבל חבר ערבי על חשבון הבית.